אדום, איפה אדום? תחץ? תחץ. יפה, איפה יש כזה סגול? חץ פה, הנה סגול. איפה יש אדום? אדום, אדום, אדום. הנה, הנה, פה אדום. חץ. איפה צהוב? צהוב. הנה, שם צהוב. לא נורא, לא נורא. הנה, פה יש צהוב. פה, באמצע, כן. יפה. כחול. תחץ פה. תחץ על פה, איפה שהאבא. איפה יש האצבע? תחץ איפה שהאצבע של האבא. איפה האצבע של האבא? תכוון פה, תביא עכבר לפה. תחץ. יפה. איפה סגול? איפה סגול? תחץ על סגול. תחץ. נו? לאט לאט, חכה. פה סגול, הנה, תחץ. יפה. עכשיו תור אבא. לא, תן לו קצת, נו. שנייה. תור אלירן. תור אלירן עלק. הנה, תלחץ פה. תלחץ. ירוק. הנה, פה ירוק. זהו, נגמר המשחק. חץ. חץ. כל הכבוד. כל הכבוד אלירן, מצוין. כפיים. אלירן, תסתכל על אמא. בן כמה אתה? אלירן. אלירן. תגידי אמא, בן כמה אתה? אלירן. בן כמה? תסתכל על אמא, נו. לא, תור אבא עכשיו לשחק. קח, תקבל על אדם. לא, זה אדום, איזה סגול? לא מסכים. אז מה, הוא התבלבל קצת, מה קרה? לא, הנה, עכשיו הוא סתם עושה. איפה כחול? לא נורא. הנה. אתה לא סתם יורה, לא סתם יורים אלירן, אני לא מסכים. זהו, כל הכבוד. הנה. איפה כחול? הנה, כחול פה. איפה שקרוב, כן, תחץ, יפה. איפה זה? הנה, יש פה. אתה רואה? אותו צבע? חץ, לא משנה. אתה רואה? הנה, יש פה ירוק. חץ. יפה.